אז כותרת ההרצאה שלי להיום היא... מה? קרי, הייתי צריכה לומר אותה. לא, לא, זה בסדר. טובה ללוח. היא עבודת מין ועבודות אחרות, זהות ומעמד בפמיניזם המשילותי. אבל עוד לפני שהתחלנו אני כבר בבעיה, כי אני עומדת מולכן היום, אישה, לבנה, יהודיה, ישראלית, אשכנזייה, מעמד ביניים גבוה, אימא, באמצע שנות ה-40 לחייה, פרופסורית למשפטים, רוויית פריבילגיות, ואלה כמובן רק חלק מהזהויות שלי. יש לי עוד כמה זהויות שאני נושאת, מהעבר, מההווה, מהעתיד, ואותן אתם לא יכולים לדעת רק מלהביט בי עכשיו, מולכן פה. אז את הזהויות האלה, יש לי את הפריבילגיה הנוספת לחשוף או לא, ולאור כל זה, ברגע הזה, נשאלת השאלה בשמי אני יכולה לדבר, ועל מה? אומר מראש, שלמרות הכותרת הזאת, אני לא מבקשת לדבר בשמן של עובדות המין. יש להן את הקול שלהן, והוא חשוב, הוא יפה, הוא חזק וברור, ומושמע בין היתר על ידי ארגון עובדות המין ארגמן. אבל האם אני יכולה לדבר עליהן? על מה שקרה להן בתהליך חקיקת חוק איסור צריכת זנות. זה מה שהייתי רוצה לעשות היום. להעלות את בעיית הייצוג בתהליכי חקיקה כסוגיה שראוי שהפמיניזם יעסוק בה. במחקר שלי אני מדברת פעמים רבות על חוויות, תהליכים, ניצול וכוח של קבוצות שוליים בחברה. על עובדות מין, מאגרי ומאגרות עבודה, מנקות, מטפלות, עובדי בניין, חקלאות, ופעמים רבות אני עומדת מול השאלה הזאת. האם אני יכולה לדבר עליהם? עם כל הפריבילגיות האלה שלי. ואני חושבת לעצמי שחשוב שאני אדבר עליהן בדיוק בגלל הפריבילגיות האלה שלי. אבל כשאני אומרת דברים, על עבודת מין למשל, על האפשרות לבחור בה, על כך שלא כל זנות היא אלימות, דברים ששמעתי מעובדות המין בארגמן שלצידן עמדתי בהקמת הארגון, פעמים רבות הדברים שלי מותקפים בגלל שאני פרופסורית פריבילגית לבנה. לפחות אני אישה, כן? כי לגברים עוד יותר קשה לדבר על הנושא הזה. עכשיו, אני לא אומרת את זה כדי לעורר עליי רחמים, אלא כדי להציף את השאלה הזו של ייצוג, במחקר, במדיניות, ובעצם להציג את הדילמה של הייצוג שנטועה בתנועות חברתיות ובפוליטיקה של הזהות. אז שאלת הזהות מעסיקה בימים האלה את החברה האנושית, ואתם כאן כנראה בגלל זה גם באופן אינטנסיבי במישורי חיים רבים, בתרבות, באמנות, במשפט, באקדמיה ובפוליטיקה. ואם בעבר, בעקבות חשיבותו המשפיעה של מרקס, ציר אי השוויון המרכזי שחשבנו עליו נתפס כציר המעמד, המתח בין עבודה להון, אז כיום ברור לכולם שדפוסים של ניצול ואי שוויון פועלים גם לאורכם ולרוחבם של צירים נוספים ומגוונים. כך למשל את החברה האזרחית הישנה שהורכבה בעיקר מארגוני דת וארגוני עובדים, מחליפה היום חברה אזרחית נרחבת שמייצגת קבוצות ואינטרסים מגוונים, שבחלקם מבוססי זהות. אז מאבקים חברתיים עכשיו מובלים על ידי קבוצות זהות שונות שמוצאות את עצמן מודרות, מופלות, מנוצלות ולא מיוצגות. אז כמובן ניתן לחשוב על הזהות המגדרית, על פועלה המהפכני ומעורר ההשראה של התנועה הפמיניסטית, כאחת מקבוצות הזהות שחוללו מהפכה בעולם בדורות בודדים, בין היתר על ידי התעקשות, על ייצוג ועל זהות. אבל במהרה התברר שגם קבוצת הנשים מורכבת מזהויות רבות, ואין לנו פמיניזם אחד, ואין לנו אישה אחת. יש חוויות חיים שונה ודפוסי פגיעות שונים עבור נשים, בהקשר הישראלי נחשוב על אשכנזיות ומזרחיות, יהודיות ופלסטיניות, שחורות, לבנות, עניות, עשירות, מרכז, פריפריה ועוד. חוקרת המשפט קימברלי קרנשו בכתיבתה המשפיעה פיתחה את התיאוריה של צמתי זהות, intersectionality. אז אם אני גם אישה וגם שחורה, לאיזה מאבק אני צריכה להצטרף? כן, האם עליי לבחור בין שני המאבקים, או שאני יכולה לייצר מקום לקולות של נשים שחורות בשתי התנועות, או אולי לייצר קבוצת זהות נפרדת וחדשה? ומה תהיה העלות של ההתפצלות הזאת לתתי קבוצות זהות עבור מאבקים חברתיים שיש בהם מן המשותף? החוקרת ננסי פרייזר בכתיבתה מציעה שהפיצולים האלה בתוך קבוצת העובדים למול ההון, בתוך קבוצת הנשים למול הגברים, היא חשובה אבל גם מאפשרת לקבוצות החזקות להמשיך בשליטתן. בגלל שעכשיו ניתן לשסות זו בזו קבוצות זהות מחולשות בשיטת הפרד ומשול מכוונת או לא, שתוצאתיה הינה החלשת המאבק לצדק ושוויון. הזויות הרבות והמגוונות האלה מעוררות שאלות מורכבות של חלוקה, הכרה וייצוג. המגוון של קבוצות הזהות החדשות שהתגבשו ומתגבשות
וריבוי הזהויות שהן חושפות בחברה ובכל סובייקט בה, ובעיקר מערכי הכוח שנחשפים, יוצרים אתגרים גם ביצירת תנועות פוליטיות ושינוי חברתי. פוליטיקת הזהויות משמיעה לנו קולות חדשים, ובו זמנית מייצרת שאלות מורכבות ביחס למהותה של הזהות, של צדק ושוויון בעידן של ריבוי זהויות. אז בשירה בעיית זהות עוסקת המשוררת יונה וולך, רגע, אם אני יכולה לזה, בשאלת האותנטיות במציאת הכל, היא כותבת ציפור, מה את מזמרת, מישהו אחר מזמר מגרונך, ואתם רואים פה את היתם, ובדקות שנותרו לי אני רוצה להשתמש בשיר הזה כדי לתאר את חווייתן של עובדות המין בישראל. כאשר עבר בסוף דצמבר 2018 חוק איסור צריכת זנות, ואת האופן שבו הן התנגדו וניסו להשמיע את קולן דרך גרונן שלהן, למרות שאחרות ניסו לדבר דרכו. במקביל אני סתם מעלה כאן עוד שיר אחד נוסף של אבא קילפי, רק הוא כל כך מתאים ויפה ומשחק בכוח וזהות, ואם תרצו נוכל לחזור אליו בסוף. אז את הרגולציה של הזנות בישראל ובעולם קשה להבין במנותק מתפיסות פמיניסטיות. החקיקה בישראל של חוק איסור צריכת זנות הייתה מהלך של מה שאני ואחרות מכנות בספרנו Governance Feminism, פמיניזם משילותי. פמיניזם משילותי הוא פרספקטיבה מחקרית פמיניסטית שמתעניינת ברגעים שבהם פמיניסטיות ורעיונות פמיניסטיים שמפעילים כוח שלטוני. אלה רגעים חשובים, ופעמים רבות כאלה שצריך לחגוג. התנועה הפמיניסטית התחילה כתנועה נגד הממסד הפטריארכלי, כקול ביקורתי, שמדפק על דלתות אולמות הכוח. אבל בהדרגה רעיונות פמיניסטיים ושחקניות פמיניסטיות כבשו להן מקום של כבוד בחלק מזירות הכוח וחלק מהזמן. המחקר של הפמיניזם המשילותי מבקש לעמוד את ההישגים האלה, לראות ולהנחיח אותם ולאפשר דיון פנים פמיניסטי אחראי על הכוח שהתנועה שלנו או חלקים ממנה צברו. הפמיניזם המשילותי חוקר את הישגי הפמיניזם, את המקומות בהם רעיונות פמיניסטיים הביאו לעיצובם של מערכי רגולציה שונים, ושואל איזה צורות של פמיניזם מתפסות כמתקבלות על הדעת בעיני אליטות הכוח, כאשר הן פותחות בהדרגה את שעריהן בפני נשים. ומהן ההשלכות החלוקתיות של ההשתלבות של פרויקטים פמיניסטיים מסוימים? האם הפמיניזם מסוגל לטפח ביקורת על ההצלחות שלו? ההתמקדות בגישה הזו חושפת שלא כל פמיניזם הופך מתקבל על הדעת. היא חושפת בפנינו את חלוקת הכוח בתוך הפמיניזם, ומסייעת לנו להבין איזה סוגי טיעונים יכולים להתקבל ביתר קלות, ומה העלות של השמעתם והצלחתם דווקא של טיעונים מזנים מסוימים. ההתקבלות החלקית הזו, של זרמים פמיניסטיים מסוימים ולא אחרים, בלטה מאוד סביב חוק איסור צריכת זנות. החוק נחקק בסוף 2018, לאחר קמפיין בין כעשור של הקואליציה למאבק בסחר בנשים, קואליציה שהורכבה מארגונים מגוונים, בחלקם פמיניסטיים, ומובלת כיום בידי המטה למאבק בסחר בנשים. הפללת צרכני תעשיית המין הוא מודל שהובא לישראל על ידי פמיניסטיות משוודיה, שם חוק דומה עבר ב-2010. פמיניסטיות ישראליות ביקשו לאמץ את המודל השוודי של הפללת לקוחות, ולומר שבעוד אישה שעוסקת בזנות עצמה היא קורבן של תעשיית המין, עמדה שהייתה מקובלת במשפט הישראלי גם קודם לכן, זה לא החידוש. החידוש הוא שיש להפליל עכשיו לא רק את מי שמרוויח מעבודתה, הסרסור, אלא גם את מי שצורך את שירותיה. כן, זהו מקורו של חוק איסור צריכת זנות, להקות בזנות, תופעה שנתפסה על ידי זרם הפמיניזם הרדיקלי כאלימות, להקות בזנות מהשורש מצד הביקוש. בתחילת הדרך, כשהרעיון עולה לראשונה בישראל, סביב 2008, הוא נתקל בהתנגדות. אבל עשור של עבודת לובי אינטנסיבית של ארגונים פמיניסטיים בכנסת, לצדן של חברות כנסת פמיניסטיות ושל עובדות מדינה פמיניסטיות, מצליח. והחוק עובר ללא התנגדות ביום האחרון של דצמבר 2018. רק שאת עובדות המין, איש לא שאל אם זה יועיל להן. עובדות מין בכל העולם מתנגדות לחוקי הפללת לקוחות, בטענה שזה יוביל את המשטרה להטריד אותן, יקשה עליהן להפעיל שיקול דעת בבחירת לקוחות. להפעיל שיקול דעת בבחירת לקוחות ולהגן על ביטחונן. שזה יפחית שימוש בקונדומים, שהופכים לראיה לקיומם של יחסי מין. שזה יעמיק את הסטיגמה והפגיעות שלהן. שזה יגביר את האלימות שהן חוות, ובמקום לסייע להן, ידחוק אותן עוד יותר לידיים עברייניות ולשוליים. הארגונים הפמיניסטיים שהיו מעורבים הרגישו שהם מייצגים את העמדה הפמיניסטית הלגיטימית היחידה. עמדת הפמיניזם הרדיקלי, לפי הזנות היא אלימות ואף אישה לעולם לא תסכים לעסוק בזנות. ארגון עובדות המין ארגמן
קם בשנת 2018 במטרה להתנגד לחוק ולעמדה הזו, ובניסיון להשמיע את קולן של עובדות המין בתהליכי מדיניות. אבל זה היה מעט מדי ומאוחר מדי. אף אחד לא פינה להן מקום סביב השולחן. דחקו אותן אל מחוץ לדיון, לא נתנו להן לדבר בדיוני הכנסת, עשו להן דה-לגיטימציה כפריבילגיות שלא מייצגות את עובדות המין, הן התפסו כגורמים שמפריעים לרגעים האחרונים בהצלחתו של המאבק הפמיניסטי הגדול והמוצלח. הארגונים הפמיניסטיים סביב השולחן, נשים מאורגנות, בארגונים שחלקם, אני תכף מסיימת, עושים עבודה, ראיתי את ההסתכלות על השעון, שעושים, אז הארגונים הפמיניסטיים סביב השולחן, נשים אורגניות בארגונים שחלקם עושים עבודה חשובה מאוד בסיוע לנשים בזנות שזקוקות לעזרה, הרגישו שיש להן די ידע כדי לייצג את הקבוצה, לדבר בשמה, לעצב את מטרותיה ולחתור להשגתן של אותן מטרות. האתגר כאן הוא שטענת הייצוג והזהות עולות שוב ושוב כמו בבושקה ללא תחתית. כל קבוצה טענה שהשנייה לא מייצגת. עובדות המין שאלו מי אתן הבורגניות שתחליטו עבורנו. הטענה של הארגונים שקידמו את החוק הייתה שהן נשים, ומעבר לכך, הן יכולות לייצג את שורדות הזנות, כי שורדות הזנות כל כך מוחלשות שהן אינן יכולות לדבר. עובדות המין שעמדו מולן, לגישתן, לא מייצגות כלל את רוב רובן של עובדות המין. גם המספרים שעלו מדוח שערך משרד הרווחה, שהראה תמונה של תעשיית המין, ממנה ניתן להבין שנשות הרגמן דווקא מייצגות כנראה חלק ניכר מעובדות המין, נהנה בביטול מצד הארגונים הפמיניסטיים שהעדיפו להתעלם מממצאיו. מי כן יכול לייצג את הנשים בזנות? איך ניתן להכיל בדיוני מדיניות את ריבוי הקולות הזה? ישנה כתיבה מגוונת שמבקש להתמודד עם הבעיה הזו, בעיה שמשותפת לכל תנועה חברתית שמבקשת לחולל שינוי, והיא שמישהו צריך לדבר בשם התנועה. מישהו צריך לעשות את זה. זו תופעה שמאפיינת כל תנועה חברתית, גם כאלה שמובלות על ידי מי שחולקים מאפייני זהות מסוימים עם הקבוצה. קרל מרקס בכתביו התמודד גם הוא עם הבעיה הזו. מרקס דיבר על כך שהפרולטריון יהפוך לא רק למעמד בפני עצמו, אלא גם למעמד עבור עצמו. Not in itself, but for itself. אבל עד שזה יקרה, מרקס נאלץ להתמודד עם הבעיה שהוא, מי שכלל וכלל לא היה ממעמד הפועלים, הוא זה שמדבר בשם מעמד הפועלים. קתרין מקינון, פמיניסטית רדיקלית מאוד מאוד חשובה, חשבה שהפמיניזם תהיה התנועה הראשונה שתתמודד בהצלחה עם האתגר הזה. היא הסבירה שנשים הן אלה שיכולות להפוך למעמד עבור עצמן ולדבר בשם עצמן. כשכתבה והתייחסה למרקס שפמיניזם היא התיאוריה הראשונה שנובעת מתוך הקבוצה שאת האינטרסים שלה היא מקדמת. החוקרת גיאטה ספיבק במאמרה Can the Subaltern Speak, או בעברית האם הקבוצה המוחלשת יכולה לדבר, מתמודדת עם הכישלון הפמיניסטי לייצג את כל הנשים שמקינון טוענת לו. במאמרה היא עוסקת באופן שבו נשים הודיות אינן מיוצגות בגלל מערכי כוח שנוגעים לקולוניאליזם, לפטריארכיה ולקפיטליזם, באופן שמונע את ייצוגן גם בתוך התנועה הפמיניסטית. במאמר היא בוחנת את מעמדה שלה כחלק מהאליטה ההודית, הפוסט-קולוניאלית. היא מציעה שהיא יכולה להחליט לא לקחת חלק בזה. היא יכולה להתרחק מהניסיון, מניסיון הייצוג של נשים הודיות עניות. או שהיא יכולה לא לדבר בשמן אלא עליהן. ספיבק לכן מבחינה בין ייצוג כפרוקסי לייצוג תיאורי, depictor. מי שמייצגת כפרוקסי נוטה לתפקיד שעורך הדין שמייצג לקוח או נבחר ציבור, שמייצג את הציבור, שלא מדבר בשמו, לוקח אחריות על ניהול האסטרטגיה ואולי גם על הצבת היעדים. מנגד ייצוג הדרך התיאור, depiction, מטרתו להפוך את הקבוצה המיוצגת לנראית, לתת לה שם ומקום בשיח הציבורי, לצייר את דמותה ולהנחיח את קיומה. כמובן שפעמים רבות דרכי הייצוג האלה זולקות זו לזו. לעתים הן עובדות ביחד, לעתים הן מתנגשות זו עם זו, אבל החזקה והתבוננות בשתי דרכי הייצוג האלה היא חשובה כדי להבין את עמדת הפמיניזם המשילותי, שזולג מתיאור לפרוקסי ובחזרה, ולהקשיב לקריאתה של ספיבק להיזהר בהפיכת התיאור לפרוקסי. כשפרסמתי את האירוע הזה בפייסבוק, היו ששאלו האם זה לא מוזר לדבר על פמיניזם משילותי ברגע הנוכחי. אני מניחה שבכך הם התכוונו לרגע הזה, בו יש מפלגות ללא כל ייצוג נשי בממשלה, תמיד היו האמת, וכשסדר יום שמרני אנטי-פמיניסטי נכנס למרכזי הכוח. השאלה היא במקומה. האם יש משהו מנותק בדיון פמיניסטי ביקורתי כזה על דרכי הייצוג בתוך התנועה הפמיניסטית דווקא ברגע הזה? אז אני אסיים בלהסביר למה אני חושבת שלא, למה אני חושבת שהדיון הזה חשוב דווקא עכשיו.
אני חושבת שחשוב לפתוח את הקופסה השחורה של הזהות והייצוג כדי להבין את כוחו של הימין הקיצוני. גם עכשיו, ממש כמו שנכנס חוק איסור צריכת זנות לתוקף, חשוב לומר שלא כל אישה מייצגת את כל הנשים. שאף אישה לא יכולה לייצג את כל הנשים. שלפמיניזם גוונים וקולות רבים. שאלה שמצליחות להשתחל למסדרונות הכוח עושות את זה עם מחיר. לפעמים המחיר שווה את זה. אבל בכל מקרה צריך לתת עליו את הדעת, כי הוא כמעט תמיד מערב התגייסות לצל כוחה הקופה של המדינה. יש שמשייכים את העלייה של הימין הקיצוני ברחבי העולם לאופן שבו פוליטיקת הזהויות פיצלה ופיצלה ופיצלה זהויות, עד שלא נותר מקום לראות שייכות, סולידריות או הבנה שפריבילגיה מגיעה בצבעים ומגדרים מגוונים. יש מרכיב בלאומנות הימנית שמתנגד לבבושקה האינסופית הזו ומוצא את כוחו דווקא בחולשותיו המודחקים של שיח הזהויות. ועל כן חשוב לא להדחיקם. השורה התחתונה שלי לכן היא דיאלקטית. אני מבקשת להכיר בחשיבותה של פוליטיקת הזהויות כדי להבטיח ייצוג למי שמערכי הכוח דוחקים את קולן לשוליים, כדי להנחיח את קיומם של מערכי הכוח, ולהבטיח שגם תנועות חברתיות שפועלות למען חירות, שוויון וכבוד, יזכרו שגם הן לפעמים הופכות חלק ממנגנוני הכוח. דרך פוליטיקת הזהות והייצוג, אני רוצה לקרוא לייצוג של עובדות מין בכל תהליכי החוק והמדיניות שנוגעים לחייהן. מצד שני, אני מציעה לשים לב למחיר של פוליטיקת הזהויות, לפחות תוצרים שלה, כן, אותו הסט שרואי דיבר עליו מקודם, אותו חייץ בינארי, אז לשים לב למחיר הזה של ההשתקה וההחלשה של התנועה שהוא חופן בחופו, ולבקש למצוא דרך שתאפשר ייצוג של קבוצות זהות מודחקות, ותאפשר גם ייצוג תיאורי, שיש בו אמפתיה, סולידריות ודמיון חברתי. תודה.